אוקטובר 1948, מדינת ישראל הצעירה יוצאת למבצע חירם. בתום הקרבות הכריזו כוחות צה"ל, הגליל בידינו. אל שריונך שחרר הגליל, שיר למעלות אל הגבעות. 74 שנים לאחר מלחמת העצמאות, ישראל נלחמת ביהודים בגליל ומאבדת את הצפון ללא קרב. באירועים של מאי 2021 היה גם אירועים של סלקציה. אנחנו חטפנו אבנים, צמיגים בוערים, סגרו לנו כבישים, ובחלק מהיישובים אי אפשר אל הגשת. גבעת אלה לפני שנתיים במאורעות, אי אפשר היה להגיע ליישוב הזה. גם אנשים בלוד היו במצור. אני לא מחפש לדבר על הקונפליקטים, אני מחפש לדבר על החיבורים, זה מה שמעניין אותי. בחור שלנו ממצפה אביב נקלע לעיר תמרה, ודקרו אותו בצבא. ההתנתקות מהצפון מתרחשת לנגד עינינו. ב-20 השנים האחרונות זינק מספר הלא יהודים בגליל המרכזי פי 100 מהיהודים. כיום, יותר מ-80% מתושבי האזור הם לא יהודים. מבחינה סטטיסטית, הסיכוי של יישוב כפרי בצפון לקבל תוכנית מתאר מאושרת היא 1 ל-35 שנה. אנחנו מדברים על כיתה א', 2023, 6 ילדים. חדרי הלידות בגליל מתרוקנים מתינוקות יהודים. בעמק ישראל חלה צניחה של עשרות אחוזים בילודה, ובמשגב המצב חמור אף יותר, כשהיקף לידות היהודים בעשור האחרון נחתך ביותר מ-50%. באבטליון נולדו ב-2021 שני תינוקות בלבד. בלבון לא נולדו כלל ילדים. בשנת הלימודים תשפ"ג נאלצנו במשגב לסגור 8 גני ילדים. רון רוגין, חוקר קרקעות ומרצה באוניברסיטת חיפה, הפך את הצלת הצפון לפרויקט חיים. יש לנו מקומות שבהם יש לנו בגיל מסוים ילדה אחת. לא. הילדה האחרונה. האמא אומרת, תשמע, אני לא יכול להישאר פה, אין לה חברות. יש נקודה מסוימת של שחיקה, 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 ועד שיש שבר בקהילה. היישוב הזה לא יגדל, לא יהיו בו ילדים קטנים, היישובים מזדקנים. בלי ציונות היו פה 10% יהודים, בלי ציונות. בצפת ובטבריה, והיו פה יהודים בפקיעין, במקומות, בשפרם, באקו. עכשיו כמה אחוזים של היהודים בגליל? פחות. מה הולך פה? אז מדוע אף אחד לא עוצר את האיוולת, ומי דווקא מסייע לה לקרות? הגענו לצפון לספק לכם תשובות. המצב היום זה יתרון משמעותי למגזר הערבי. בין ארבעת היישובים עם הילודה הגדולה ביותר, 3 מהם הם בדואים אצלנו. אנחנו אגב פותחים גני ילדים רק ביישובים הבדואים. במשגב למשל, יש לנו 6 יישובים בדואים, כולם מוכרים, משגשגים מאוד. במחקר שביצע רוגין גילה כי המוסלמים בגליל מולידים פי 5 יותר ילדים מהיהודים. היום יש לנו עיר גדולה בשם תמרה, יש לנו עוד עיר גדולה בשם סכנין, עוד עיר בשם ערבה, ואנחנו בדרך לעוד 2 ערים נוספות ערביות. זאת אומרת, יהיה לנו פה סדרה של ערים שנושקות, כאשר בעצם באותה עת אנחנו נלחמים על ארדוף במשך שנים על גבי שנים, מנסים לאשר תוכנית מתאר פשוטה. זה אנשים שעושים טוב למדינה, צריך לעזור להם, לא כל הזמן להכביד עליהם. יש איזו תוכנית גדולה בנקודה הזאת לחבר את יישובים של עדי שנמצאת פה צפון המיתן ומתחת לחורשה הזאת לקיבוץ ארדוף עם הרחבה הזאת. מדינת ישראל לא כל כך רוצה את זה משום מה. ואם החיבור הזה לא יהיה, שפרעם וכאבי הזרזיר יהיו מחוברות ברצף טריטוריאלי של יישובים שהשלב הבא שלהם זה חיבור לג'נין. חלק גדול מהם מבקרים בג'נין, ויש גם אצלנו לא מעט אנשים ממזרח ירושלים וגם מהשטחים. היה לנו מקרה של נוירולוגית שאומרת, תשמע, אנחנו מוכנים לעזוב את גבעתיים, אבל במחיר כזה אני כבר מעדיפה לקנות דירה של 3 חדרים בגבעתיים, ולא להיות מוקפת עם כל הכבוד הראוי. אומרת לי האמא, מה זה היישוב הזה? אני אומר לה, זה מג'דל כרום. היא אומרת לי, מה זה פה? אני אומר לה, זה דיר אל אסד. היא אומרת לי, ומה זה פה? אני אומר לה, זה נחף. אדוני, אנחנו מעדיפים לעזוב את גבעתיים. אתה מבין מה שאני אומר? אם לא תהיה שם נוכחות של אנשים שמוכנים לקבל את ישראל, אז ישנה סכנה מוחשית. הריבונות נקנית לא בכוח הזרוע או בכוח הכידון, אלא באמצעות נוכחות פיזית, אקטואלית, יומיומית של בני אדם. זוהי ארצי ושדותיה, זה
יזרעאל. נום העמק, ארץ תפארת, אנו לך משמרת, כתב אלתרמן בשיר העמק המפורסם, שאלה על נס את האחיזה בקרקע במאבק על ארץ ישראל. איך קוראים לכפר? זה סוואד חמירה. רגע, מה, הסאונד קצת משתלב? הוא יישאר פה עוד הרבה זמן, נראה לי, כי זה סוג של הפגנה. כן? כן, מה יש לו פתאום, אתה רואה, לנסוע אחורה, מה הוא עושה? לא, הוא רוצה לקחת בעלה מגבר. לא לוקח כלום, נו, אנחנו מכירים את זה. אחרי זה יבוא, יגיד לך, למה אתה מצלם אותי? זה לא פעם ראשונה. העזרות מפני המשילות המתרופפת אינה נותרות באוויר. במהלך הצילומים קיבלנו תחושה שאנחנו פולשים לקרקע זרה. פולשים בארצנו. לא סתם הוא בא לראות למה אנחנו פה, הוא לא גר פה, אתם רואים, מסביבנו אין בתים, אבל יש פה תושב שסקרן אותו ההתקהלות שלנו, סוג של תצפיתן שאני לא חושב שבתל אביב יש, ואני יכול להגיד לכם שהוא לא עובד בשירותי הביטחון, במקרה יש לנו אחרים שכן עובדים בשירותי הביטחון, או שהוא חושש, או ששלחו אותו כי הם חוששים. אז אנחנו מדברים בעצם על חומה ומגדל של 2022. בהחלט, הגדרה מצוינת. נזהרתי מלהגיד אותה כי זה קצת מלחמתי. בתוך שמורת הטבע הוקמו שלושה יישובים. שני יישובים יהודיים בתוכנית המצפים, זה כמון, בצד השני מחמנים, ואחר כך ביניהם הוסדרה פזורה בדואית פה של כמנה. בית ליד בית, בית בדואי ליד בית יהודי, אחד ליד השני, 5 מטר אחד מהשני. מה הבעיה? בבינוי הבדואי מקסים לו מגרש ב-150,000 שקל בערך, ובכמון אז זה בקרוב למיליון שקל. למה? סלם עלק. עלה. מה נשמע? אני הקמתי את היישוב הבדואי הזה, אני עברתי את כל התהליך, את כל איסורי התכנון. הנה שכונה אחת, הנה שם מאחורי עוד שכונה, ולמעלה שם, איפה שהמסגד רחוק, שם זה עוד שכונה, זאת היישוב. עברי שמח, הוא גאה לסייע לבדואים במועצה שלו, אך הוא מבקש, כמעט מתחנן, שהמדינה תאפשר לו לסייע גם לתושביו היהודים. הנחה, בסופו של דבר, אחרי שתוכנים את כל הנחה, הנחה בקרקע אפס. השטח, הקרקע הזאת פה, זה השטח שיעדנו לבנייה של הרחבה של הרדוף. וזו הדוגמה הכי קשה שאנחנו צריכים להתמודד איתה, שהם יכולים להחזיר את הבנות והבנים שלהם, ואנחנו לא יכולים. אז יש פה איזשהו מישהו יוצר פה בכוונה איזשהו סכסוך. בני היישוב שיצאו החוצה אליהם לחזור. ואומרת לנו ועדת תכנון, לא, אנחנו לא מסכימים, כאילו. למה? מה הם אומרים לכם? מה זה לא מסכימים? הם לא אומרים. הם עם הכוח, אצלהם ההחלטה, אם כן או לא. הם יושבים בכל הוועדות, יש פה איזה מין אג'נדות שסגורות בתוך עצמם. זה נשמע קצת הזוי, זה נשמע לא אמיתי, זה רע. את כל הנרטיבים והסיפורים אני מכיר בעל פה. רוב הנרטיבים הם לא מבוססים על עובדות. הכירו את אורי אילן, שכיהן עד לאחרונה יושב ראש ועדה מחוזית צפון. שריף הבנייה של הגליל. אין שום קרב על קרקעות. תוציאו לכם את זה מהראש. אין היום פלישות לקרקע, אין היום, זה כבר לא, זה נרטיב ישן, זה לא אקטואלי. הרבה מאוד בתים שנבנו בעבר, נכללו בתוך התוכניות והוסדרו. אילן מודה שהמדינה כמעט ולא הרסה בנייה ערבית בלתי חוקית בצפון. כשאני אומר הרבה מאוד, אני אומר 90% מהבתים שנבנו בצורה בלתי חוקית. אתה מרגיש שבתקופה שלך נתת יחס שווה או הוגן גם ליהודים וגם לערבים, מה שנקרא, הרגשת ששני הצדדים יצאו מרוצים מהתקופה שלך כיו"ר ועדה מחוזית? זה שיצא לא מרוצה כי הוא לא קיבל מה שהוא רצה, יכול להיות שהוא ביקש משהו שאי אפשר לתת לו. כאן פה אתה רואה את ההרחבה של הרדוף, 12 יחידות דיור, זהו, הטופ שלהם. זהו, 12 יחידות דיור, זה ההרחבה. זה ההרחבה של הרדוף על סדר גודל של 150 בנים ובנות. כמה למעלה ביקשתם? 122 יחידות דיור, שנדחה. ביקשתם פי 10. כן, ואני מדבר איתך על ציפוף, זה הכניסו את זה בפנים, תסתכל מימין, אנחנו מדברים על הכפר סעד חמרה. נושק להרדוף, אין פה משחקים. אתה יכול לראות מצד ימין שלנו את היישוב עדי, ואנחנו רואים את שפרה מעבר לרכס, ממול. היישובים היהודיים הם בעצם המטאפורה הזאת של מובלעות. היישובים היהודיים, 29 יישובים, 6,000-7,000 דונם, הגשתי את הניירות, הגשתי את הכל.
הוא מתנגד, תשאל אותו למה הוא מתנגד. אז שאלנו, אבל אילן מסתבר, לא כל כך אהב את השאלות. תראה, אנחנו היינו עכשיו אצל דני עברי ואצל... אני יודע, אני שומע את השאלות שלך. בשמונה השנים האחרונות ניהל אילן ביד רמה את הוועדה המחוזית, ולאחר פרישתו, הוכתר בצפון לאיש החשוב ביותר בענף הנדל"ן. תראה, זה לא סדנה רוחנית. כל יום יש ישיבה, ובסוף כל דיון יש החלטה. וההחלטה הזאת היא קובעת איך ייראה פני הצפון. אז מונח כמו יהוד הגליל, זה מונח שאתה שלם איתו? נוח לך איתו? תראה, אולי הוא היה נכון בזמנו. אני לא רוצה לתקוף את זה מהנקודה לאומית-לאומנית. בתחילת שנות ה-80 הכריזה ממשלת בגין על תוכנית המצפים. הקמתם של יותר מ-50 יישובים חדשים בגליל. בגין לא הסתיר מעולם את מטרת התוכנית. יהוד הגליל. אילן פחות התחבר. פעם הייתה התפיסה הזאת של המצפים וכל זה. היה אדום, ואני לא שופט את קודמיי. היום מדיניות התכנון אומרת, לצופף תשתמשו בצורה יעילה בקרקע. 50 אלף תושבים של כרמיאל אוחזים בקרקע יותר מ-50 יישובים כפריים. גם כרמיאל ננטשת, ובשש השנים האחרונות עזבו את העיר 6,000 תושבים. פספסנו פה כל כך הרבה חבר'ה צעירים שהלכו לראות בשדות זרים. לדעתי מאות מתושבי כרמיאל יכלו להישאר כאן, אבל לא נשארים כאן. זה לא רק עניין כלכלי נדלני, אלא גם עניין של ציונות. זה תסביר להם, אם זה ציונות... אני שואל, זה לא ציונות, זה הרס הציונות. חס וחלילה, מה הם עושים שם? כמה אנשים עוסקים בחקלאות, מאבדים את האדמות? אילן מתייחס בביטול למרכיב הלאומי בהתיישבות, הוא שולח את היהודים הרחק מהגליל. אז אין שום רע שבעמק ישראל קצת לוחצים את הביקושים. כן? אתה אומר גם במידה מסוימת בגלוי, אתה אומר לאנשים למשל בעמק או במשגב. כן, לכו לגולן, אתם ציונים? כן, אתם רוצים לדבר על ציונות? בואו נדבר על ציונות, לכו לגולן. אילן עצמו אגב לא מתגורר בעיר או בגולן, אלא במושב אמנון על שפת הכנרת. הלוגיקה שאם אתה תחנוק את היישובים, אז הצעירים יעזבו את חנתון או את קורנית ויעברו לכרמיאל, היא הוכחה ככושלת לחלוטין. ולאן הולכים הילדים? בתל אביב, איפה הולכים? בבקרה הטוב. הרעיון הוא לא לעשות איזושהי הנדסה וניסויים בבני אדם. זאת אומרת, הלוגיקה שאמרה היא כאילו לוגיקה סובייטית, שהיא כאילו מנתבת בני אדם. הוא רוצה לחיות שם, אז אתה אומר לו, לא, אל תחיה פה, אני אגיד לך איפה לחיות, תחיה שם. הוא אומר, אבל זה הבית שלי, פה אני גדלתי. הלוגיקה הסובייטית מסתבר חלה רק על היהודים. הרי אנחנו לא אומרים לאנשי ערב נעים, אל תחיה בערב נעים, תחיה בסלאמה. ערב נעים אומר, אני חי בערב נעים, והקמאנה חי בקמאנה. אתה לא אומר לו, אסור לך לחיות במג'ד אל כרום, למה אתה לא אומר לו? זה ברור. קודם כל, אם לא נעשה את זה, בטוח לא יקבלו אותנו. בטוח הם לא ישתלבו בחברה, לא יהיה סינרגיה, לא יהיה שלום. הוא עבר איזשהו תהליך. שבו הוא הבין שהוא רוצה לעזור לפלח מסוים על חשבון קבוצה אחרת. שלום זה לא מילת גנאי, זה הכרח המציאות בשבילנו. אילן הוא בוגר קרן וקסנר, זרוע הכשרות של השמאל בשירות הציבורי. בדור של ההורים שלי היו הרבה זוגות מעורבים, אז אני יודע שאולי זה לא... מעורבים של יהודים וערבים. כן, אני גדלתי בחיפה בשכונה שגרו בה כולם. גם איתי בכיתה היו זוגות מעורבים. ככל שנחיה יותר ביחד, כן? אז יהיו גם תופעות כאלה, אבל בטח שכונות מעורבות. הוא כיושב ראש ועדה מחוזית לשעבר, הוא פקיד של המדינה. אם המדינה תחליט שצריך לחסל את מפעל המצפים בצפון, שזאת החלטה שאפשר לחלוק על תבונתה, אז זאת החלטה לגיטימית. אבל החלטה לחסל את מפעל המצפים בצפון, ללא החלטת ממשלה וללא חקיקה מתאימה, היא ליקוי מאורות. פקידים קבעו לכם, נבחרי הציבור, איך אתם צריכים לנהל את החיים? לא רק שהם קבעו לנו, הם מכתיבים לנו, ואנחנו נאבקים בהם. אני צריך להיאבק עם ועדה מחוזית על זכות לבנות לבנים והבנות מקום מגורים? אין פה דמוקרטיה אמיתית, יש פה איזושהי אנרכיה שלטונית. לפי חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה, החלטות הממשלה באשר להקמת יישובים חדשים לא מחייבות את נציגי הממשלה בגופי התכנון לקיים את החלטות הממשלה. אז מדוע לא מפטרים את הפקידים הסוררים? אין אצלנו מצב שבו השר אומר, תשמע, הממשלה החליטה להקים יישובים חדשים ואתה לא מקיים את ההחלטה שלי, אז אני מפטר אותך. אין דבר כזה.
איך אורי אילן הפך ליושב ראש ועדה מחוזית? זה מינוי של שר הפנים. ושר הפנים באותו זמן מי היה? למיטב זכרוני, גדעון סער. אני פניתי לשר אלקין, שהוא יושב ראש מועצת מקרקעי ישראל, מטעם ממשלת ישראל. עשינו כמיטב יכולתנו להציג את הנתונים, וההחלטה היא לא לסייע. מה נאמר לך? אני לא מסכים. לא מסכים לסייע. למה? הוא השר, אני לא השר. באפריל 2021 קיבלה הוועדה המחוזית בראשות אורי אילן החלטה דרמטית. ביטול התוכנית להרחבת קיבוץ חנתון. מה אנחנו רואים פה, שי? מה זה השטח הזה? אנחנו בקיבוץ חנתון. משמאלנו פה נמצא תוכנית שהייתה מיועדת להרחבת היישוב בתוך הקו הכחול, בלי לצאת מגבולות היישוב, שאותו ועדה מחוזית פסלה. אילן, למרבה ההפתעה, מכחיש שדחה את התוכנית. אני לא יודע, אני... לא, זה לא אפילו לא עלה על הפרק. אבל אתה לא נתת גם ל-120 יחידות דיור. זה לא, אני לא יודע ומה לא נתתי או כן נתתי, אני לא מכיר דבר כזה בכלל. התוכנית שלך נתון, הרי... אני לא מכיר אותה. לא יודע, אני לא מכיר אותה. אורי אילן אמר שהוא בכלל לא בתקופה שלו. הוא בכלל לא זוכר את הדבר הזה. זה לא בכלל. לא, לא נראה לי שהוא אמר דבר כזה. לא הגיע אליי בכלל. היא לא הגיעה לדיון בוועדה, אני חושב. ועדה מחוזית צפון, לא הקדוש ברוך הוא, לא אישר. אז מי צודק? שימו לב לפרוטוקול הדיון. הכותרת, חנתון, תוכנית כוללת ליישוב. יושב ראש הוועדה, אורי אילן. ההחלטה, דחיית הבקשה וסיום הטיפול בתוכנית. סתם אנחנו מבזבזים את הזמן שלנו, אמר אילן בישיבה והמשיך. שהגישו תוכנית חדשה, ונדון בה בלב פתוח ובנפש חפצה. המסך ירד על חנתון, שהייתה זקוקה לתוכנית כמו אוויר לנשימה. היהודים רוצים להגיע לצפון, אך המדינה מונעת מהם. תוכנית שהם מתעסקים איתה מעל 8 שנים ירדה לתימיון. המשפחות שרצו לבוא לפה, הבנים והבנות שרצו לחזור לפה, לא באו לפה. בעוד חנתון שוקעת ונזנחת, היישובים הערבים שמסביב לקיבוץ הולכים ומתרחבים. כפר מנדה הרחיבו את היישוב עד ממש לגבעות ששוכנות מעבר לגדר היישוב, מעל בית העלמין שלהם, על חשבון אדמות חקלאיות, על חשבון שטחים פתוחים, הכל בסדר, הם רואים את העתיד האחר, ואתה אומר, רגע, מה עומד פה מאחרי הדבר הזה? האם אנחנו, אין לנו זכות? יש פה אפליה בין קבוצות מסוימות בתוך האזרחים. משכו מאיתנו את ועדות הקבלה, היישובים לא יכולים לגדול מחשש של מי ייכנס פנימה. אנחנו יודעים שיש זרמים בתוך הקהילה הישראלית שרוצים כן להתקרב לתוך היישובים. אתה מתכוון ללא יהודים שיעברו בעצם ליישובים יהודים? הם רוצים להעלות את רמת החיים, הם רוצים את הביטחון שאין להם ביישובים שלהם. אנחנו מכירים את הנושא הזה של הרציחות. אם היינו על ראש הגבעה, היינו רואים את ביר אל-מקסור ואת אותה גינה שבה נרצח ילד בגלל פרוטקשן. היישוב הזה, קיבוץ נהדר, שפשוט יושב מעל מאגר נטופה של מקורות. מפה המים נכנסים לאדמה וזורמים לבאר שבע. זה הנקודה. אז אם לא יהיה פה התיישבות מסודרת של יישוב יהודי כמו שצריך, אז אנחנו נאבד את הצפון. אני אומר, לחנתון לא מגיע יחס מועדף. תתייחסו לחנתון כאילו שזה יישוב ערבי. זוג צעיר שיתרה מזלו, והוא מצטרף לאחד מיישובים הקהילתיים או ליישובים הכפרים החקלאיים, נדרש לשלם 400, 500 או 600 אחוז יותר מחברו האזרח הבדואי או הערבי. בעקבות החלטת ממשלת בנט, ההנחות חלות גם על הדרוזים בגולן. שרובם אינם משרתים בצבא, וחלקם אף מזוהים עם אסד והמשטר הסורי. כל המגרשים במגזר הערבי או הבדואי או הדרוזי מוקצים בפטור ממכרז, לא במכרז, ו-100% לבני המקום. דרוזים, בדואים, ערבים, מוסלמים, נוצרים גם יש. פרט לציבור אחד בצפון, יהודי. האפליה נגד היהודים לא נעצרת במחירים, כשהמדינה מגבילה את מספר התושבים בקיבוצים ובמושבים. תחומי מושב. כל יישוב ויישוב כפרי, רק יהודי, יש לו מגבלה קשיחה של מספר יחידות הדיור המרבי שבו מותר לתכנן. שזה נומרוס קלאוזוס רק ליישובים כפריים יהודים. זאת המצאה
בירוקרטית ישראלית. אין חיה כזאת בעולם. מדינה של 20 מיליון תושבים, 18 מיליון תושבים שאנחנו נהיה, וזה לא משנה אם זה יהיה ב-2040 או 2050 או 2060, על אותה פיסת קרקע קטנה, לא יהיו לה שטחים פתוחים יותר, וצריכה להתרכז בערים. אחת הדרכים היעילות לעצור בנייה בצפון היא התעלות בנימוקים סביבתיים. אך גם כאן, הדאגה לסביבה משתנה בהתאם לזהות התושבים. ובינתיים בהתיישבות הבדואית, מתפרסים לכל עבר. לקח לנו איזה 12-15 שנה, לקבל את האישור של קק"ל, לתוך שטח שהיה מיועד ליער קק"ל, להרחיב את האישור באיזה 20 דונם. עכשיו פה יש לי יישוב קמאנה. היישוב קמאנה, מבחינת הפיזור שלו, הוא מפוזר פי שלוש. אז פה הייתה משפחה אחת, אז פה יש יישוב, ופה יש 500 דונם, ושם הייתה משפחה אחרת, אז שם יש עוד את ההמשך של אותו יישוב, כאילו, אז זה עוד איזה 300 דונם, ולמעלה שם יש עוד שתי משפחות, אז שם זה כבר עוד שתי מקבצים של 300 דונם, וכל הער, וזה בתוך שמורת טבע. אורי אילן, כמובן, מכחיש על הסף. אין שני סרגלי מדידה. אין, זה לא נכון. עובדתית זה לא נכון. וזה לא משנה גם אצל הערבים וגם אצל יהודים? לא משנה, זה פשוט אגדה אורבנית, זה פשוט לא נכון. אתה אומר, היד לא הייתה קלה יותר על ההדק בישובים ערבים. בפועל, בתקופתו של אילן, נעקרו עשרות אלפי עצים כדי להרחיב ערים ערביות. הם באמת פוסט-ציונים במובן הזה. הם כן חושבים שצריך לשמור על השטחים הפתוחים. אבל איך לשמור? אתה הרי גם מתאר לי את ההפקה של שטחים פתוחים לטובת ערים בסוף, ערביות. בסוף, בסוף, זה יוצא שדופקים את היהודים, חד משמעי. עברי מכיר מקרוב את ההשלכות הביטחוניות של הזנחת היהודים. מפרעות שומר החומות הודיע עברי לתושביו על סגירת הצירים. אנחנו חטפנו אבנים, סמיגים בוערים, סגרו לנו כבישים, ובחלק מהיישובים אי אפשר אל הגשת. אני מדבר איתך על עמק ישראל, יישוב שגובל בזרזיר, שהכניסה אליו דרך היישוב זרזיר, דרך כל הכפרים שיש שם, ואני אומר לכם, אי אפשר היה להגיע לשם, נסו בשיירות. אז היה לנו אירוע מצער שבחור שלנו ממצפה אביב נקלע לעיר תמרה ותקפו אותו. דקרו אותו בצבא. באירועים של מאי 2021 היה גם אירועים של סלקציה. זאת אומרת, עצרו מכוניות לבדוק מי היהודים. אז ברור לחלוטין בהוויה היומיומית שהלחץ הוא הולך וגדל, זה לחץ בכבישים, זה אירועים של יידוי האבנים. אורי אילן מעדיף שנתרכז בחיובי. גם אנשים בלוד היו במצור, ובאקו, זה מאוד עצוב. אמרתי לך, אני לא מחפש לדבר על הקונפליקטים, אני מחפש לדבר על החיבורים, זה מה שמעניין אותי. גם תושבי הגליל מעוניינים בחיבורים. בשומר החומות חלקם אף יצאו לחלק פרחים עם שכניהם הערבים, אך המציאות שבה הוא תופחת על פניהם. אתה צריך לנסוע לכפר מנדה, לבית מרקחת, ב-12 בלילה, אני לא חושב שיבוא מישהו ויכול להגיד לי שזה בסדר, זה לא נעים. מה זה וילה בגליל? תסתכל. תסתכל על כמון ותסתכל על כמאנה. מה זה וילה בגליל? בהר כמון יש לי פה יהודים ויש לי פה ערבים. בסדר, אז אנחנו צריכים להסתדר גם ככה עם החתונות ועם הזה עד שמסתדרים. אני חושב שיש גם ליישובים ישראלים יהודים, שהם עומדים דום, ביום הזיכרון לחללי צה"ל, מוכנים לחגוג את יום העצמאות, שחשוב להם יום השואה למשל, שזה לא דבר מובן מאליו במרחב הזה. אני חושב שגם ליישובים האלה יש זכות להתקיים ולשרוד. רוגין מתריע כי הסכנה לאבד את הצפון ממש מעבר לפינה. מבחינה מוסרית, אתה לא יכול לדרוש מחבל ארץ מסוים, שכמעט כל האוכלוסייה בו, ובוודאי כמעט כל האוכלוסייה הצעירה בו, היא ערבית פלסטינית ומוסלמית, אתה לא יכול לדרוש מהם להיות כפופים להגדרה חוקתית שהם לא מקבלים אותה. ריבונות ישראלית אתה קונה באמצעות אנשים שחיים בפועל. קוראים לזה התיישבות. אין פה עניין של התיישבות, אין ערך בכלל של התיישבות. ראשי המועצות והערים יוצאים בזעקה לממשלה החדשה. תתחילו למשול ותחזירו את האנשים לגליל. אנשים לא רוצים להגיע לכאן כי זה יקר מדי. תורידו את העלויות, יגיעו לפה יותר. אני היום נמצא במחירי דירות כמעט כמו בחיפה. זה הזמן, זה את הגליל. אנחנו בדרך לאבד את הגליל, וחבל, ומוטב שעה אחת קודם. רבותיי, המשכיות, אין מה מניע כל כלכלה, מה מניע אותה המשכיות. ואנחנו נתקלים בלי ההמשכיות הזאת. לא, נגמר לנו בגליל, יישאר בתל אביב. בסדר, אז יהיה, נבנה עוד 40 קומות, 50 קומות, אבל פה זה ייגמר. פה החיים האלה ייגמרו. ואיפה שהחיים נגמרים יש וקום, וכשיש וקום מישהו נכנס פנימה, ואני לא בטוח שזאת הציונות.